פרק כ"א. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יהורם בנו תחתיו. ולא אחים בני יהושפט, עזריה ויחיאל וזכריהו ועזריהו ומיכאל ושפטיהו, כל אלה בני יהושפט מלך ישראל. וייתן להם אביהם מתנות רבות לכסף ולזהב ולמגדנות עם ערי מצורות ביהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור. ויקום יהורם על ממלכת אביו ויתחזק, ויהרוג את כל אחיו בחרב וגם משרי ישראל. בן 32 שנה יהורם במולכו, ושמונה שנים מלך בירושלים. וילך בדרך מלכי ישראל, כאשר עשו בית אחאב, כי בת אחאב הייתה לו אישה, ויעש הרע בעיני אדוני. ולא אבא אדוני להשחית את בית דוד למען הברית אשר קראת לדוד, וכאשר אמר לתת לו ניר ולבניו כל הימים. בימיו פשע אדום מתחת יד יהודה, וימליכו עליהם מלך. ויעבור יהורם עם שריו וכל הרכב עמו, ויהי קם לילה, ויחת אדום הסובב אליו ואת שרי הרכב. ויפשע אדום מתחת יד יהודה עד היום הזה, אז תפשע לבנה בעת ההיא מתחת ידו. כי עזב את אדוני אלוהי אבותיו. גם הוא עשה במות בהרי יהודה, ויזן את יושבי ירושלים, וידח את יהודה. ויבוא אליו מכתב מאליהו הנביא לאמור, כה אמר אדוני אלוהי דוד אביך, תחת אשר לא הלכת בדרכי יהושפט אביך, ובדרכי עשה מלך יהודה, ותלך בדרך מלכי ישראל, ותזנה את יהודה ואת יושבי ירושלים, כהזנות בית אחאב, וגם את אחיך בית אביך הטובים ממך הרקת, הנה אדוני נוגף מגפה גדולה בעמך, ובבניך ובנשיך ובכל רכושיך. ואתה בו חולויים רבים ומחלה מעיך, עד יצאו מעיך מן החולי ימים על ימים. ויער אדוני על יהורם את רוח הפלשתים והערבים אשר על יד כושים, ויעלו ביהודה, ויבקעוה, וישבו את כל הרכוש הנמצא לבית המלך, וגם בניו ונשיו, ולא נשאר לו בן, כי אם יהואחז כתון בניו. ואחרי כל זאת, נגפו אדוני במעב, לא חולי, לאין מרפא. ויהי לימים מימים, וכעת צאת הקץ לימים שניים, יצאו מעב עם חוליו, וימות בתחלואים רעים, ולא עשו לו עמו שרפה כשרפת אבותיו. בן 32 היה במולכו, ושמונה שנים מלך בירושלים, וילך בלא חמדה, ויקברוהו בעיר דוד, ולא בקברות המלכים.